ברוכים הבאים להדמיית ראייה שונה לראש השנה. כאן דניאל שמש וצוות פלא. תאפשרו לעצמכם לעצום את העיניים ולקחת נשימה עמוקה פנימה ולמלא את כל אברי הגוף באוויר מלטף ומאיר כל חלק וחלק בגוף שלכם. האוויר מתפזר פנימה כמו אור ששוטף ומרפא את כל הגוף. תחושה של רפיון ורגיעה עוברת בכם. תדמיינו לכם שאתם נכנסים פנימה אל תוך חנות האופטיקה האהובה עליכם. אתם רואים את עצמכם מסתובבים בנחת וברוגע בתוך החנות שמשרה עליכם הרגשה נינוחה ונעימה. ריח נעים בדיוק כמו שאתם אוהבים מבשם אתכם, ובין כל המבחר העצום שיש בחנות אתם רואים לפתע משקפיים בדיוק, אבל בדיוק כמו שאתם אוהבים. המשקפיים מלאות באור שקורא לכם להתקרב אליהן יותר ויותר. אתם מתבוננים במשקפיים וזה גורם לכם להרכיב אותם באהבה. אתם מאפשרים לעצמכם להרכיב את המשקפיים שאתם כל כך אוהבים ולהרגיש איך הגוף שלכם פשוט נמצא בהרמוניה בין הגוף לנפש, מה שמאפשר לכם להיכנס פנימה אל תוך העיניים הפנימיות שלכם, אל תוך מעמקי הלב שלכם, אל תוך השנה החדשה ששוכנת בלבכם. תחושת השמחה והכנות והאמת מתיישבת ושוכנת על הלב שלכם. האור הגנוז מתגלה ומתפשט בתוככם, ממלא את הגוף, ושכנתי בתוכם. בית המקדש שלכם מתגלה עליכם, ובו אתם רואים את החופש, את השחרור לנשמה, בו העיניים רואות פנימה את האני האמיתי שלכם, אותו מקום שכל כך התגעגעתם אליו, אותו מקום של האני האמיתי שלכם, את הפלא שבכם מעבר לכל האשליה שאותה אנחנו רואים בחוץ. אתם רואים את החודש הנפלא הזה, חודש אלול. אני לדודי ודודי לי. דודי, עצמותי, עצם היותי, נמצא בתוכי פנימה. האני שלי אוהב ואוהב ואוהב אין סוף. התחושה של אהבה עוברת בגוף, וזרמים קלים עולים ויורדים, עולים ויורדים. תאפשרו לעצמכם להרגיש את המשקפיים החדשים ולהתבונן בתוך המחשבות שלכם מן השנה שעברה, ולתת להן לעבור ולהתמוסס בתוך האינסוף, בתוך האינסוף. תאפשרו לעצמכם להתבונן ברגשות שלכם
בעיניים הרוחניות שלכם, ולהרגיש את האומץ שמתבונן ברגש שעולה בכם עכשיו. האומץ מתגלה ומתבונן ברגש הקפוץ, המקובץ, הכפוף, שנמצא שם כל כך הרבה זמן. תרשו לעצמכם לומר לו להתראות רגש של השנים החולפות. אשמנו, רגשי האשמה של השנה החולפת, אותם רגשות אשמה עצמית. בגדנו, רגשי הבגידה הפנימית שלנו בעצמנו. גזלנו, רגשי הגזילה הפנימית. אותן מקומות שיכולנו לזהות את הפלא שבתוכנו. אבל גזלנו את זה. להתראות לכם. ויעבור על פניו. הרגשות עוברים וחולפים מאיתנו אל תוך האינסוף. אל תוך האינסוף. אנחנו מקבלים את השנה החדשה עם ריסטארט חדש בתוך הלב. ברגע קולות של שופר מעוררים אותנו. בראשית של ממש, לב טהור ברא לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. הלב שלכם פועם בקצב חדש, בקצב של אהבה. מתוך מתיקות של שנה חדשה. תכלה שנה וכלילותיה, כל מה שקלקלנו כבר מתוקן. תחל שנה וברכותיה, שנה טובה במתיקות נפלאה. תאפשרו לעצמכם לקחת נשימה עמוקה, ושתרגישו שברצונכם לפתוח את העיניים, תוכלו להזיז את הגוף קלות ולאט לאט לפתוח את העיניים לשנה חדשה, לשנת פלא, השנה שלכם. דניאל שמש וצוות פלא מאחלים לכם שנה תשפ"ד, תהא שנה פשוט דבש.